אז מה קורה חברים? והיום אנחנו בסרטון פורטנייט ביחד עם אביתר. אביתר, תגיד שלום לסרטון. שלום. היום אנחנו משחקים ב-1v1. יאללה, איפה אתה? שנייה, זה עוד לא התחיל. למה לוקח לך כזה הרבה זמן? יואו, דשי! הולך על דש. שיט, נכנסנו לפאבליק. איך אתה יודע? זה פאבליק! אחי, אבל אין בו... מה? זה הראה לי שאנחנו בפאבליק. אז זה המשחק הכבד הזה. טוב, יאללה, בוא נתחיל. אוקיי. אוקיי. רגע, איפה אנשים? איפה סנייפר? היי, חברים! בום! בום! די! לא עובר, מה אתה לא? סליחה, עשיתי את זה בשביל הצחוקים של הסרטון. נו, למה זה? לא. למה אתה לא? אני יושב על זה ולא. נו, יאללה. רגע, אני בודק את כולם. יש לי סתם כאן. פשיו! די, אחי, די. סליחה, אני לא עושה את זה יותר. וואלה, אחי, איפה הסנייפר? היה לנו קודם סנייפר. הנה, זה הסנייפר? בודק. זה היה לא עובד. אני לא יורה בך, חס וחלילה. אני חושב רגע בזה שנייפר. הנה סנייפר. הנה לבדוק. בום, סנייפר. לא. טוב, בוא. אבל זה לא נחשב, כי אתה קיבלת אחד, תן לי גם אחד. אין אוקיי. לי גם שתיים. אין לי שתיים, זה לא גיים. טוב, בסדר, קח שתי קילים. הנה, אחד. עוד אחד ואנחנו מתחילים. מה זה? הנה, עכשיו זה עובד. אוקיי, צ'אט, מתחילים. אוי, נפלתי. וואו, אני ממש גרוע בבניות. נו מה, אני ניסיתי לעשות ככה. לא לך. אחי, מה אתה בונה? טוב, אני מגיע אליך, תגיד שלום. חבר'ה, תכתבו בתגובות מה אתם מעדיפים. רובלוקס או פורטנייט? אני רובלוקס, אחי, לא שאלתי אותך. שאלתי את הצופים. גם לדעתי רובלוקס. אוקיי. הופה! והופ! ייי! אוקיי. אומייגאד! וואל, נחפו! אומייגאד. יא! אני מתכוונת בשוטגן כאילו... מה? אין לי להחליף נשק! מה יש לך? אני רוצה להחליף נשק, אז לא בטוח. אתה גרוע, חשוב שאתה טוב, אני לא אקח את זה.
לא, מה? כן, אני הפעלתי לנו גם את זה. אוקיי, יאללה, ממשיכים. לא, די. מה? כדי שתחזור. וגם שתרפא חיים. גם שירפא לך החיים. תגיד תודה. נו, איפה סנייפר שלי עכשיו? לא יודע. הנה סנייפר. נו יאללה, בוא. דקה אחי, אין לך כלום. נו. רגע, זה רק אני מחליף. נו, אין לי 50 סאבים, אני לא יכול יותר מ-15 דקות סרטון. מה הקשר? זה החוקים הטיפשיים של יוטיוב. נו מה? למה יצאת? רגע, יצא לי לבד. אני עושה סרטונים של 30 ומשהו דקות ואין לי עדיין 50 סאבים. מה? איך אתה עושה 30 ומשהו דקות? לא יודע, אחי, זה נותן לי עכשיו. תדע שאני גם עושה סרטונים דרך הטלפון. יכול להיות במחשב בסרטונים. הדר אמר לי שאם אתה פחות מ-50 סאבים אתה לא יכול להקליט יותר מ-15 דקות. זה את כל החוקים ביוטיוב, יאללה. כנס. נו, הצופים מחכים. אז שפשוט תדלגו, הם יכולים ללחוץ על הדילוג בסרטון. מה הבעיה? מה דילוג? אין לי פרסומות עדיין. אני עדיין לא מרוויח כסף מיוטיוב. מה הקשר, אחי? זה קשר. נו, כנס. אם אתה פשוט לדלג ל-10, 20, 30, 40, 50 עד שנים. או פשוט לעשות מהיר לסרטון. אוקיי, אני אנסה לעשות... אני אנסה לחתוך את הקטעים האלה. כן, תחתוך פשוט. יאללה, כנס. נו. אוקיי. כן, אני אנסה לעשות משהו. אוקיי. הופה. למה הייתי לשנייה שחקנית? מה? אני לא יודע. טוב, בוא נמשיך. היי, קרמה. בום. אתה מקבל קרמה. יש. קרמה. אוקיי. ממשיכים. אני כזה גרוע בבניות. איך חלק מהיוטיוברים עושים את זה כזה מהר? גדול. איי. טוב, בוא. נו, יאללה. אחי, איך אתה משיג את החרא הזה בידיים שלך? היי, די. לא להגיד מילים כאלה. תספר לי איך אתה בסרטון. משיג את זה. אנחנו בסרטון, לא לקלל. היי, איך אתה משיג את זה? אני לא יודע. נו, בוא. יאללה. טוויקי בויס! מה? אבל חסמתי. איך זה לא חסם? נו, בוא. היה פינה קטנטנה. יש לך צ'יטים שחוסמים אותי. סייבר, זה נשק, אחי. יופי, מפולדל וגם גיי. היי, לא להגיד מילים כאלה. אחי, גיי זה אומר גאה. די כבר להגיד דברים כאלה, אנחנו בסרטון. אבל גיי זה לא כללה. די להגיד את זה. זה עדיין לא יפה. זה אומר גאה. אני עכשיו צריך לסנזר את הכל. מה עם
העורך שלי יצנזר את הכל בגלל זה. אוקיי. לא, באמת. איפה היית? ויאללה. מעניין. 10 שניות אתה עכשיו תעשי. רגע, כמה נקודות אתה כבר? 3. אנחנו כאילו... לא, אני מצליחה לראות בי לא בזמן. גם אתה עושה לי את זה כל הזמן. בום! אוקיי, יאללה, ממשיכים. אחי, אני בטעות מכוון עליך. יאללה, 2 אחרונים וסוגרים את הסרטון. למה, אחי? אני לא יכול כזה הרבה זמן סרטון. כמה דקות אתה בהקלטה? אני לא יכול, אני לא יכול לראות את ה-OBS, אין לי 2 מסכים. יש לי פשוט טיימר בצד. כמה סרטון? אני לא יכול לראות, אני ב-OBS. אוקיי? נעשה... בום! בום! יאללה. סיבוב אחד אחרון וסוגרים את הסרטון הזה. אבל בוא נמשיך לשחק אנחנו. כן. סימפסון! סימפסון! טוב, הבאתם. אמרת שאתה סוגר את הסרטון. עוד לא. אבל כבר עשינו... מה? כבר עשינו 2. נכון. אוקיי. אז, חבר'ה, מקווה שנהנתם מהסרטון. ועד הסרטון הבא, יאללה ביי.